שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגיות מלוכות. המצרכים הם 4 כוסות קמח מנופה, כוס מים, כפית אבקת אפייה, כפית מלח, 125 גרם חמאה או מרגרינה או חצי כוס שמן, ביצה להברשה וסומסום לקישוט. אופן ההכנה: אני מוסיפה לקערת הקמח את המים, אבקת אפייה, מלח והחמאה, ולשה עד לבצק אחיד. אפשר להוסיף לבצק סומסום, אניס, קצח. קצת קשה לעבוד עם הבצק בהתחלה. אני מעבירה את הבצק למשטח העבודה וממשיכה ללוש עד לבצק אחיד. ככל שתאבדו את הבצק יותר, הוא יהיה יותר רך וגמיש. אני שמה את הבצק בקערה ומניחה בצד ל10 דקות. אני לשה את הבצק לצורה מעורכת. אפשר ליצור מהבצק איזו צורה שרוצים. שימו לב איך הבצק נראה בפנים. הבצק לא צריך להיות חלק. אם הבצק נפתח לכם בצורה כזאת, אז הבצק מושלם. אני לוקחת חלק מהבצק ולשה לצורה מעורכת. אפשר להכין את העוגיות קטנות ואפשר להכין אותן קצת יותר גדולות. אני חותכת בגודל שאני רוצה את העוגיות.
אני משטחת יותר מהקצוות. מגלגלת ומהדקת את הקצוות. מניחה על תבנית אפייה עם נייר אפייה. אני מורחת ביצה מבפנים ומבחוץ. ומפזרת מעל סומסום. אני כל פעם לוקחת כמה מעוגיות, מורחת ביצה ומפזרת מעל סומסום. אני ממשיכה להכין עוגיות עד שנגמר הבצק. אני מכניסה לתנור שחומה מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כחצי שעה עד לצבע זהוב יפה. אני מוציאה את העוגיות מהתנור ומצננת לחלוטין. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים. או בכוסות מדידה.